שיש שלוש פסוקים שתמיד תגידו אותם. אתם רוצים סגולה? אז יש שלוש פסוקים, אתם מכירים, נמצאים הרבה פעמים בתפילה. אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו ליעקב סלע, זאת אומרת, השם נמצא איתנו. השם, אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך, מי ששם לב שהשם איתו ובוטח בו. ממילא, אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. אז נגיד את זה ביחד, כולנו, יש מנגינה אפילו. אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו ליעקב סלע, אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בה, אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. עכשיו עוד פעם חזק. אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו ליעקב סלע, אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך, אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. עכשיו, כל פעם שאתם יוצאים לקרב, כל פעם שאתם מרגישים פחד, כל פעם שאתם צריכים להסתער, תחשבו את המילים האלה, תאמרו אותם, תגידו אותם יחד לאחרים. זה מילים שנותנות כוח, נותנות אומץ, ואדם מתבונן בהם, יודע שהשם יהיה טוב והוא מנצח. שהשם יהיה איתכם, חזקו ואמצו.